היי, אני דניאל, בת 22 מהוד השרון. נבחרתי לקחת חלק בתחרות יופי מיס פרוגרס. זה בעצם לא תחרות יופי כמו שכולנו מכירים, זו תחרות שמשלבת בתוכה יחד עם אלמנט היופי ערכים כמו בריאות, איכות הסביבה, שוויון הזדמנויות בנשים, וזה הערך אותו אני בחרתי לייצג. אני דווקא אתייחס לצד הנשי, שאלה דברים שככה קצת מטרידים אותנו יותר ביום יום, איך אני נראית, מה אכלתי, מה שתיתי, השמנתי, רזיתי. בנות, אין דבר כזה מודל השלמות. זה מודל שעידן הפוטושופ הביא איתו. אני יודעת שצריך לעשות מהפכה בתחום הזה. מהפכה שהתעשייה חורטת לנו שדוגמנית היא בהכרח צריכה להיות 90-60-90 או 1.80 מטר. וזה לא נכון. יש כל כך הרבה בנות מהממות בעולם שכל כך מגיעה להן ההזדמנות והן ראויות לזה, לא פחות מאף אחת אחרת. אני רוצה להעביר את המסר, כי לא חייב לענות על כל הנתונים כדי להצליח או כדי לנסות. אני מאמינה שלכל אחת, ללא הבדל דת, גזע, מין, מידות, גובה או תיאבון, מגיעה הזדמנות שווה כדי לנסות להוכיח את המקום שהיא שווה לו או ראויה לו. מגיע לנו שוויון הזדמנויות להוכיח את עצמנו ולהביא אותנו לידי ביטוי בצורה הכי אמיתית שיש. ממש כמו לעבור אודישן עם עיניים עצומות. אני רוצה לייצג את ישראל. אני רוצה שיהיה שינוי. אני רוצה שכולן ירגישו מספיק בטוחות ושוות. תצביעו לי ממש כאן בעמוד הזה, והשמיים הם הגבול.